כמה סבל יש בעולם הזה, כמה קושי, כמה כאב. אנשים רבים אחד עם השני על כסף, על כוח, על אדמה. ובשביל מה? מי רוצה לחיות ככה? רוצים להיות מאושרים באמת? מהיום זה אפשרי. אני גאה להעניק לעולם את הצ'יפ החדש שלנו. ברוכים הבאים לקוונטרטיקה! השתילו עוד היום את הצ'יפ, ותגידו ביי ביי לצרות שלכם. הצ'יפ ייקח אתכם לעולם מופלא של הנאות ובילויים, יגשים את כל החלומות שלכם. והצ'יפ אף פעם לא יבגוד או יאכזב אתכם. אז למה אתם מחכים? אני לא רוצה להיות המיועד יותר, את לא מבינה? נמאס לי שהכל עליי כל הזמן. מגיע לנו להיות מאושרים, לא? שום דבר פה לא אמיתי, אתה מבין את זה? אני אמיתית. ואני אוהבת אותו.